רציתי לספר לכם קצת על הדרך שבה מרכז ההשתלות של אינמד התפתח בשנה וחצי האחרונות, ומה השורש ממנו הוא יצא בעצם. לפני כשנה וחצי יצרתי קשר עם חברי הקרוב דוקטור עומר בושה, מנתח פלסטי מאוד בכיר בטורקיה. דיברתי עם דוקטור עומר שבעצם ליווה אותנו במכללה הלאומית לרפואה אסתטית במשך שנים רבות, ודיברתי איתו לנושא של השתלות שיער בישראל שהוא משום מה לא התפתח. שורש העניין הוא הצוות המסייע שקיים בטורקיה ובאמת דאג להרים את הרופאים, כי זה בעצם הצוות שמבצע את העבודה בפועל ובשטח. שמבצעים השתלת שיער זה פעולה מאוד סיזיפית וקשה, עבודה טכנית, הרבה מאוד עבודה טכנית, שצוות מיומן לוקח לו 8 שעות לבצע אותה, בערך פלוס מינוס, בהתאם כמובן לסיטואציה. אז הם עובדים ממש כצוות. אחת מוציאה את הסקיקים, אחרת מפרידה את הסקיקים, השלישית מפותחת את התעלות, ואחר כך הם באים ומשתילים את אותו שערות בעצם בפנים. וארבעה שלבים מאוד בסיסיים שהם עוברים אותם וחוזרים על הפעולות האלה אלפי פעמים. אם לא עושים את זה בצורה אחידה, זה יכול להיראות מה שאנחנו לא אוהבים לראות פעמים אחרי השתלות, כמו שדות תירס, בלי התייחסות לזוויות, בלי התייחסות באמת לכל הקטנות האלה שחשובות בסופו של דבר לבן אדם שהגיע לשפר את המצב שלו, אבל הרבה פעמים לא זוכה לעשות את זה כי באמת עובדים על שיטה של סרט נע בכל מיני מקומות. מה שקורה היום בישראל זה שיש הרבה מאוד אנשים שמעוניינים להגיע להשתלה בטורקיה, מחפשים ברשת, פוגשים כל מיני סוכנויות נסיעות שדואגות להביא את הבלוגריסטית, אבל לא דואגים להביא את הרופא, ולא דואגים לצד הרפואי של העניין. אין להם לא אבא ולא אמא. אין להם שום גוף רפואי שמלווה אותם לאחר הניתוח, וגם לא לפני הניתוח, באבחון. אני מרשה לעצמי לקרוא לחלק מהמקומות האלה מפעלים. מי שעושה 20 השתלות שיער ביום, מבחינתי זה מפעל להשתלות שיער. כשאתה עושה 2 ביום, אז אתה יודע שאתה גם בטוח, וגם מגיע לתוצאות הכי טובות, וגם אתה יכול לישון טוב בלילה, שזה מה שהכי חשוב לי בסופו של דבר, אם אתה רוצה לישון טוב בלילה. ואני יודע שאני פה, אני עובד פה עם דוקטור עומר והצוות שלו, אני ישן טוב בלילה בסופו של דבר. אנחנו החלטנו שאנחנו לוקחים את המרצה שלנו בתחום, שהוכשר על ידי דוקטור עומר באופן אישי, ובעצם כל מטופל ישראלי שרוצה לעבור השתלה בטורקיה, זוכה לקבל ליווי צמוד שלנו, כבר משלב הייעוץ בישראל, שהרופא הישראלי מתלווה איתו ביחד להשתלה פה בטורקיה, עם אותו צוות אורגני של דוקטור עומר. ולאחר מכן, הסרת החבישות נעשות בישראל, ולפיקוח, הבקרה, הטיפולים השלמים, הכל נעשה בישראל. עשינו בעצם שיתוף פעולה של ישראל וטורקיה, מסבירים למטופל, האם הוא מתאים להשתלה? האם הוא לא מתאים להשתלה? מה הסיכוי ההצלחה? אין פה סיפורים, אלא באמת עבודה מקצועית של אנשים מקצועיים שאכפת להם מהמטופלים.